על הזרד, שערה על הזרד. אני עץ עם עלים עכשיו, זה מה שאני מדמיין. יפה, אבל אתה לא העלים, אתה הטיפה שיש על העלה. תבין, אתה הטיפה שיש על העלה. עכשיו תראה, יש את הקוסמוס, את היקום, שיש כמור אין סוף, בסדר, יש את כל הסיפור, ויש בתוכו איזה נקודה קטנה שקוראים לה גלקסיה, יש בתוכו נקודה יותר קטנה שקוראים לו כדור הארץ, יש בתוכו נקודה יותר קטנה שקוראים לו אתה. כן. יפה. אז מה שאתה יכול להגיד, אני מצומצם עכשיו. אני בא להסביר לך שאתה זה לא אני, זה אתה, זה כמו הציפורן או גלגיר אבק על הגב של הפיל. אבל אתה זה הפיל בעצם. אתה קיים בכל מקרה. יכול להיות שיהיה אתה עם שערה, יכול להיות שיהיה אתה בלי שערה, אבל אתה קיים בכל מקרה. עכשיו, אם לא תהיה השערה הזאת פה, דוגמה, אז אתה יכול להגיד, הגוף הזה בלי שערה, אבל המציאות אי אפשר להעלים אותך. כאילו זה או שמחזירים אותך להיות מה שהיית קודם, או שאתה ממשיך להיות כאן כנפרד. או שאתה ממשיך. אני לא מצליח לקבל את זה, כי זה נשמע לי לא הגיוני. לא שאתה מקבל את זה. עכשיו תקשיב, מה שאני מנסה לומר, אתה קיים בכל מקרה, תרצה או לא תרצה. הבנתי, גם נגיד אחרי שאני אמות, הגוף לא מעניין. לא, גם הגוף מעניין איך שאני עושה בזה. גם אם השם קיים, אבל מי זה אני הזה? איפה הוא נמצא אחרי שאני מת? איפה הוא נמצא עכשיו? אני אסביר לך. אני אסביר לך. הוא נמצא איפה שאתה חושב. אם עכשיו אתה חושב על משהו, אתה נמצא שם. זאת אומרת שאם עכשיו נגיד נוריד לך את הראש, ותחשוב על תפוח, אז אתה תפוח. תחשוב על זה, אתה מה שאתה חושב באותו רגע. אתה זה סך כל הכל. תגיד לי, אולי עכשיו אתה כבר מת, ואתה רק חושב על מה שקורה חוק. יכול להיות. וזה משנה? אם אתה חושב על זה, וזה נראה לך ממשי, אז זה ממשי, מה זה משנה אם זה קורה לו? כי לפי מה שאתה אומר, הכל משעמם. מה קשור משעמם? החיים פה משעממים. למה משעמם? כי אני לא מבין מה אני צריך לחיות. מה זה משנה על מה אני חושבת? את מי זה מעניין באמת? תקשיב, אם היית אומר לי... לא, רצינות, למה זה צריך לענות על מה אני חושב בכלל? אני לא אמרתי, צריך לעניין אותך, אני מסביר עוד פעם, תקשיב, אם היית אומר לי שאתה עכשיו שוקל האם להיות קיים או לא להיות קיים, אתה אומר, יש לי התלבטות, כדאי להתאמץ לחיות או לא? כדאי להתאמץ להיות קיים, אבל הייתי אומר לך, אתה יודע, את צדדים לפה, את צדדים לפה, אבל אתה בכל מקרה קיים. אתה התאמצת לדעת שאתה קיים? לא. התאמצת לחיות? לא. התאמצת לרצות לעבוד? אתה מתאמץ לרצות? אתה רוצה, אתה רק מבצע. כן, זה פעולה שקורת לבד. אתה מתאמץ ללכת לאכול? אבל אני חושב שבאת לא קיים משהו. מה קיים? אתה שרוצה ללכת לעשות. כן, אבל יש לי איזה מניע. עוד פעם, צריך לי איזה מניע, זה מה שאני רוצה להגיד. נכון, נכון, נכון. אז מה המניע? אתה רוצה סיבה כאילו? מה אתה מחפש? ברור, כאילו, מה, כמו שאני הולך לעבודה, הסיבה היא בסופו של דבר מסכורת, נכון? אני רוצה שקלים. אני אסביר לך את ההבדל. דבר שיכול לא להיות קיים, מחפשים את הסיבה שלו. אני יכול ללכת לעבודה, אני יכול ללכת לעבודה, אז אני הולך לעבודה מסיבה מסוימת. אבל משהו שתמיד קיים, אנחנו לא מחפשים למה הוא קיים, הוא תמיד קיים. זה בדיוק, זה בדיוק מה שאני חושבת שבמקום שאתה נמצא, אתה אין שכל זה משהו רחוק מזה. אין שכל זה הרבה הרחק. אין שכל זה דבר אחר. לא, יש שכל. יש שכל, אבל הוא מוגבל. לא, לא, לא. הוא מוגבל כרגע, שהייתי ילדה, היית מוגבלת להרים 10 קילו. נכון. אבל אחרי הרבה שנים הצלחת להרים, נכון? אז את לא מוגבלת, רק חכי עוד כמה שנים. איפה חושב? תמיד בא. כן, אבל עוד פעם אני חוזר אותו שאלה. אחרי שהיא... מי ידעה, אז אתה שואל עוד פעם. היא יכולה להרים 10 קילו, אז מה קורה אחרי שאני מת? מה עם הקילו הזה? למה אני לא אוכל להרים את הקילו הזה? למה שאני רוצה להרים אותו? למה אני צריך להגיד אותו מההתחלה? למה אני צריך דוגמאות? למה אני צריך לחשוב? למה אני בכלל... אני אסביר לך. הוא חושב שאני צריך לחשוב. אני אסביר לך. וכנס בפנים. אני אענה לך. אתה יודע למה אתה קיים,
רוצה, אתה יודע למה? אין לי מושג. אני אענה לך. כי ככה אתה כמציאות רוצה. ככה אתה רוצה. תקשיב, תקשיב. תקשיב, זה אתה. תקשיב, אני מסביר לך. בשביל לפרגל לך לאגו. תקשיב, זה אתה. בסדר? זה אתה. ואתה רוצה שיהיה פה מישהו שירצה, שידבר, שיוכל, שיהיה זה, וזה ככה נסיבה. זה נשמע לי אותו, אבל זה גם דפוק, אני מצטער, נשמע דפוק. מצד אחד, תקשיב. זה מטומטם. תקשיב. מצד שני, עכשיו אני... רגע, תקשיב. כן, בדיוק. לא, מצד אחד זה אתה. תקשיב. מצד אחד זה אתה, מצד שני זה אתה. אתה לא חושב עליה. מהצד שזה אתה, אז זה כל לא משנה, אתה הכל. מצד שזה אתה, אז רק זה אתה. אז למה אני לא יכול להיות פה לשם באותו רגע? כשזה אתה, אתה בהכל. השאלה היא... כשזה אתה, אתה לא בהכל. להגיע לשם וגם להיות שם. תעצור. עכשיו בוא נמשיך איתך. עכשיו אתה אומר, זה דפוק, שאני ארצה שזה יהיה קיים ויעבוד ויתאמץ. רק שדפוק, טומטם, לא רק שדפוק. אני אגיד כל דבר, אתה שואל. אני טעה, נכון. מצד אחד, אתה צודק. אוקיי. זה הרבה יותר גרוע ממה שאני דמי לך. ממש גרוע. תשביך למה זה יותר גרוע. למה זה יותר גרוע? כי למציאות לא יוצא שום דבר מזה שאתה מתאמץ. נכון. זה בכל מקרה לא יוצא לשם, היו אני אתאמץ, אז זה משנה. לא, אז מה זה יוצא למציאות? חוץ מזה שזה מה שהיא רוצה, זה לא יוצא למי זה דבר נוסף. למה? מצד אחד, תראה זה דפוק לגמרי, תראה זה לא יוצא לאף אחד שום דבר. המציאות רוצה שאני אחיה ויעבוד ויוכל... מה זה יצא? כלום. זה גם המציאה לחוקים. רוצה לך חוקים, ואם יהיה לך ככה יחב לך, ואם... לא, לא היא, זה אתה ממציא לעצמך, אתה... אז בוא נעד, יש פה משהו... רגע, מצד אחד זה דפוק לגמרי. אבל אתה דפוק, אתה דפוק לגמרי, ממציא שיהיה מישהו שיעשה פה לא. מצד שני, אם אתה לא היית דפוק לגמרי, וממציא דברים, לא היה עולם בכלל. אז לא הייתי קיים? לא היה כלום, לא רק אתה, לא היה כלום. אז מה אני צריך כלום? למה שלא יהיה כלום? עדיף, מצד אחד הוא עדיף, למה? עדיף, למה? אל תגיד עדיף, אתה יכול להגיד מיותר, אל תגיד עדיף. תראה, מיותר, יש לנו משהו להגיד. אם, לפני שבאתי לעולם, סליחה שאני עוצר לך, לפני שאני ידעתי. לא, הוא מפריע לי, הוא מפריע לי. לא רק לך. סיאללה, זה גם חבר שלי נגדי. הוא רוצה גם שאני אסבול ככה מפריע לי, עכשיו לא אין אותו. זאת הסיבה שהוא מפריע לך. דייק, דייק. דייק, כן. אתה רואה, רוצה את זה. תגיד, אני חושב שהוא מפריע לי. מיותר, אמרת מיותר. אמרנו שזה מיותר, זה דפוק. לא, למה אני צריך את כל? למה אני צריך? למה יש את העולם? זאת אומרת, אני, אתה מתכוון לזה? אתה לא צריך, זה אתה החלטת שאתה נצטרך. למה זה, המטומטם הזה, למה החליט ככה? ככה בא. ולמה, יש משהו מעליו? לא, זה הראשון בשרשרת. יש משהו יותר גדול מהכל? אז זה נשמע כמו משהו שסמכו לסך. תקשיב שנייה. האם יכול להיות משהו יותר גדול מהכל? אתה זה הכל. עכשיו, יכול להיות משהו יותר גדול מהכל? זה הכל. יכול להיות יותר גדול. זה הכל. זה נכון. מי שלא תוסיף, הוא גם בפנים. אז תדעת שיש למה אתה אומר לי, בסופו של דבר אני מגיע להכל. מצד שלי, אני כל רגע בהכל. עוד פעם? אני בסופו של דבר מגיע להכל. קודם כל הבנת למה אין משהו יותר גדול מהכל? כי זה הכל. כי אם תגיד הנה מצאנו עוד מישהו, לא, הוא בפנים, כבר חשבנו גם עליו. אז אין הכל, אז אין הכל, אם יש עוד משהו. לא, כבר חשבנו גם עליו, כשאמרנו, מצאנו את הכולל הכי גדול, חפש את הכי גדול, הוא. אז למה אני צריך אותי אם יש את הכל? אבל אתה שואל למה הכל צריך אותך. למה התודעה שלי לא שייכת להכל הזה? שייכת, אני אסביר לך. אז למה היא מוגבלת להבין את זה? אני אסביר לך, תקשיב. אם אתה היית מבין שאתה הכל, וכל אחד היה מבין שהוא הכל, אז לא היינו מדברים. נכון? אם עכשיו היית חושב שאתה הכל, היית הופך להיות כמו קיר, כאילו, מה אני מדבר? אז עדיף לי. זה לא שאלה. נכון? למה זה מצבר לך? לא, לא, תקשיב, תקשיב. תקשיב. תקשיב, לך, לך זה עדיף. אבל לך... זה לא עדיף? זה לא עדיף. למה? כן, אסביר לך. מסיבה אחת, נסביר לך, מסיבה אחת, אתה צודק, מה זה משנה? מה אכפת לך להישאר כלום? למה אתה צריך מכלום ליצור דברים? אני כלום, שאין כלום, מה אני צריך ליצור? לא, אם אני כלום, לא חסר כלום, לא צריך ליצור כלום. נכון, אתה צודק. ועכשיו עוד יצרנו ויש בזה חסרונות, וצריך לעבוד, וצריך להתאמץ, נכון, אתה צודק. אתה עכשיו... מצד שני אבל, זה נותן לך את האפשרות לבטא את עצמך,
להיות באגו של עצמך כאלוהים, אני עושה מה שאני רוצה, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי, זה כמו שאתה אומר לי, עכשיו אני רואה תוכנית אנטרונלה, יש לי שאלה, אני מחבר את התוכנית, אני מחבר לשאלה, עצרו, יש לי שאלה, אתה מבין שיש שני צדדים למטבע, זאת השאלה שלי, אני מסכים עם מה שאתה אומר, אתה מסכים שיש גם את הצד ההפוך, אני מסכים שזה דפוק וגרוע, שמכלום נהיה משהו שמתאמץ ועובד ומסכים. אני לא מצליח, למה אני מוליך את עצמי שאולי, אני לא מצליח להבין את זה כמו כל בן אדם שחי. הוא מוליך, למה מוליך את עצמך, רגע, שאתה אומר למה אני מוליך את עצמי שאולי, אתה מתכוון לזה, למה זה לא מוליך את עצמו שאולי? לא, לפי מה שאתה אומר זה זה, אתה יודע. תקשיב, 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 אף אחד בעולם לא מוליך את עצמו שאולי, זה המציאות מוליכה אותו שאולי. המציאות שקרנית אבל. אבל ככה היא רוצה. אז היא מטומטמת, היא רוצה, אנחנו מפקרים שם, אנחנו משיבים לה. לא, אתה לא שאלו אותך. כשאתה הולך לסרט, לא שאלו אותך. לא שאלו אותך. תעשי לו שקט. תקשיב, אני מסביר לך. אתה, תחשוב שאתה אצבע, אני מסביר לך שאתה הגוף. עכשיו, כשאתה אומר המציאות מטומטמת, אתה מדבר על מי שאתה. ואתה מבין את זה? כן. אז אפשר להסביר. אני חושב שאני מבין את זה. לא, כי תחשוב, תקשיב, דמיין שאתה אצבע בגוף. אתה עכשיו שהולך, דמיין שאתה פה. אני חושב שדמיונות עלו לי כל מיני סרטים לראש. עכשיו אני מדמיין שאני זה כולם. שאתה הכל, אז אנחנו יושבים פה ומישהו עושה לנו הצגה. הוא בהצגה הצגה. מי זה מישהו? אז זה מה שאתה אומר, התודעה הזאת. זה אתה. זה אני. זה גם אתה, שניים. לא, אבל אני לא קולט, פה יש משהו שאני לא קולט. אפשר להדגים את זה עם ים, ים וגלים, שהים זה אחד, אין גל בפני עצמו, זאת אומרת, אנחנו אומרים גל.